היה ברור היום בבית המשפט העליון שמה שהאופוזיציה חזרה ואמרה במהלך חקיקת החוק, בוועדה, במליאה ואחרי, שחברות וחברי הכנסת לא קיבלו אפשרות לעשות את העבודה שלנו, לדאוג לאינטרס הציבורי בחוק מס דירה שלישית, הוא ברור, פשוט כי לא קיבלנו את החוק לקרוא לדעת על מה מצביעות ומצביעים. התרבות של השקר והעובדות האלטרנטיביות של הממשלה הייתה היום נוכחת גם בבית המשפט העליון, בהגנה על החוק המאוד בעייתי הזה שעבר בצורה ממש לא חוקית. אני מאוד מקווה שהשופטות והשופטים יגיעו למסקנה המתבקשת שהחוק הזה צריך להתבטל ולהידון כמו שצריך ולראות טוב לישראל או לא טוב לישראל.